סרטיה שרובם עוסקים בסוגיות חברתיות ומגדריות, טבעו את חותמם על הקולנוע הישראלי וזכו להוקרה הבינלאומית. בשנת 1994 זכתה בפרס אופיר לשחקנית הטובה ביותר על משחקה בסרט שחור של הבימאי שמואל אספרי. על משחקה בסרט חתונה מאוחרת של הבימאי דובר קוזשווילי, הוענק לה בשנת 2001 פרס אופיר בפעם השנייה. על משחקה בסרט זה זכתה גם בתואר שחקנית השנה בפסטיבלי הקולנוע של יוון ושל ארגנטינה. בשנת 2004 שיחקה בסרטה עטור הפרסים של קרן ידעיה אור. בשנת 2004 יצא למסקים הסרט ולקחת לך אישה, הראשון בטרילוגיה שכתבה ובימה רונית אלקבץ עם אחיה שלומי. על משחקה בסרט זה זכתה בפרס המבקרים ובפסטיבלים לקולנוע בהמבורג, בבלגיה, בטורקיה ובוונציה. בשנת 2008 יצא סרט שבעה, השני בטרילוגיה, גם בו היא ממלא תפקיד מרכזי. הסרט פתח את שבוע המבקרים בפסטיבל קאן וזכה בפרס וולוג'ין בפסטיבל הקולנוע ירושלים, בשני פרסי אופיר ובפרסים בפסטיבל במדריד. הטרילוגיה נחתמה בשנת 2014 בסרט גט, שגם בו משתפת רונית אלקבץ בתפקיד מרכזי. הסרט זכה בפרס אופיר בקטגוריית הסרט הטוב ביותר לשנת 2014 ונבחר לייצג את ישראל בתחרות האוסקר. כמו כן היה הסרט מועמד לפרס גלובוס הזהב בקטגוריית הסרט הזר. בשנת 2007 זכתה בפעם השלישית בפרס אופיר על משחקה בסרט ביקור התזמורת. בפסטיבל קאן בשנת 2010 זכתה רונית אלקבץ בפרס השחקנית הטובה מטעם הפרנס קולצ'ר סינמה על הישגיה בצרפת עם הקולנוע הישראלי, ובשנת 2014 הוא ענק לה אות לגיון הכבוד של הרפובליקה הצרפתית. רונית אלקבץ היא נשיאת ארגון אחותי למען נשים בישראל. Very long list of cinematographical achievements of Ronit Elkabetz, for which we all admire her so much. Ronit, it's your turn now. צהריים טובים. שלום, שלום לכולם וברכות לכל הזוכים. זה בהחלט אירוע יוצא דופן עבורי. זה לא פשוט. היו לי המון חלומות בחיים שבאמת הגשמתי מעבר לכל דמיון, אבל לזה לא פיללתי. אנשים עובדים ימים כלילות, שנים רבות, על מנת להגיע אל המעמד הזה, אל התואר הנכסף, והנה אני עושה כמה סרטים, נהנית, ומתכבדת בתואר הזה. אני אומרת, יש צדק בעולם. לכל אדם יש את דרך הביטוי שלו, ומגיל צעיר ידעתי שהיצירתיות היא תהיה הדרך שלי. אבל לא תיארתי לי שעולם הקולנוע יהיה העולם דרכו אבטא את עצמי ואתרום את חלקי. האמת שהכל התחיל באופן מאוד מאוד מפתיע, התבקשתי לספר איזושהי אנקדוטה קצרה. אז ככה בגיל 24 בעודי מתפרנסת דווקא מדוגמנות וחולמת על עתיד גדול כמעצבת אופנה, נקראתי לפתע לאודישן. לתומי חשבתי שמדובר באודישן לסרט פרסומת. אבל בפגישה התחילו לספר לי סיפור על רב גדול, בן של רב גדול, שמתאהב באישה בעלת כוחות מגיים. ואני, ככה שבאה מבית מסורתי, שלא נאמר דתי, ככה שאלתי את עצמי, למה תועיל עכשיו פרסומת על רב גדול שמתאהב באישה שאסורה לה? זה לא נראה לי נכון. אז שאלתי לפשר העניין, ככה, בתמימות. אז הוא הסתכל עליי ואמר לי, לא מדבר בפרסומת, אלא בפיצ'ר. שאלתי אותו, מה זה פיצ'ר? הוא אמר לי, סרט באורך מלא. אז אמר, לעצמי ככה אמרתי בשקט, כנראה שיש גם סרטים באורך קצר, מוטב שאני לא אדבר ולא אוסיף מילה. וככה עמדתי בשקט, ואז הוא הסתכל עליו, אני רואה שאני מבין שאת לא ממש מכאן ומבינה מה קורה. בוקחי את העמודים האלה, תחזרי מחר, ואנחנו תלמדי את הטקסט ונמשיך. וככה אני חוזרת למחרת, אני מבינה קצת אולי במה מדובר, אני רועדת בכל הגוף שלי מבלי יכולת לשלוט בעצמי,
והנה אני נכנסת לחדר הזה ויוצאת ממנו בתחושה כאילו השכינה נכנסה בי, והנה סוף סוף אני יודעת את מקומי, כאילו שגרתי עד אותו רגע ברחובות והייעוד שלי מתגלה. אני אומרת, כנראה שיש לי מה לעשות בעולם הזה, אם זה מה, זה מה שאני מרגישה. ובאמת, מספר שעות לאחר מכן, יותר נכון למחרת בבוקר, אני מקבלת טלפון, ומודיעים לי, מזל טוב, התפקיד שלך, זה היה סרט של דני וקסמן, המיועד ב-1991. ומרגע זה ואילך חיי מתהפכים לחלוטין, ואני בעצם רוצה לומר לפני הכל, אני רוצה להודות בראש ובראשונה לקולנוע, לקולנוע שלימד אותי כל כך הרבה דברים על החיים ואפשר לי כאדם, כאישה, להתייצב ולדעת מהו מקומי בעולם הזה ולתרום משהו לשרשרת האנושית הזאת, משהו קטן, כי אין שום ערך ליצירה שלי אם אני לא יכולה לתרום לקהילה ולהביא משהו ולשנות משהו, כי אני מאמינה שהמדיום הזה, הקולנוע, אני מאמינה באופן נאיבי, אבל באופן פיזי, יום-יום, שהקולנוע יכול לשנות את העולם, את הפנים של העולם, ולעזור לנו כבני אדם. אז אני מחזירה קצת דרך הקולנוע מה שהוא נתן לי. אז תודה, ובהחלט אני רוצה לומר תודה לשלומי, אח שלי שאינה, לא נמצא כאן איתנו היום. לחוות חוויה עוצמתית כזאת בתוך המשפחה זה לא דבר רגיל. אני מוקפת משפחה ואנשים ואחים פשוט נהדרים שעוזרים לי מאוד ביום יום, ואני רוצה במיוחד להודות לאימא שלי ואבא שלי שיושבים כאן באולם, שזה אירוע נדיר מאוד. אתם מקור הכוח של כל חיי, לכל מה שעברתי ועודני, ובלעדי אהבתכם העצומה והבלתי מותנית, הכבוד שרכשתם לכל בחירותיי באשר הן, התמיכה שלכם ללא תנאי באשר אני, לולא אתם לא הייתי עומדת כאן היום. ובעלי, אני רוצה להודות לך את אהבת חיי, כולי הודיה שנכנסת לחיי. והנך מי שאתה, ילדיך האהובים וילדינו שלנו, כמה אהבה בליבי הכנסת בזכותך. תודה עמוקה לאנשים שקרובים פה אליי, חברים והסוכנת שלי, ואתם כאן שבחרתם בי, פרופסור מנחם בן ששון ופרופסור אשר כהן, וכל מי שהיה פה לצדכם. המון המון תודה. זה הדבר הכי גדול שאני יכולה לקבל כתואר בחיים שלי, למעט זה שהפכתי להיות אימא. תודה.